ערב טוב לכולם. סליחה על העיכוב, לקח לנו המון זמן להגיע מרחובות לכאן. אנחנו נמצאים מספר ימים לפני ראש חודש אלול. כידוע, ראש חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, אלול ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. אלול, הפסוק הזה בשיר השירים, אני לדודי ודודי לי, ארבעת המילים האלה מסתיימות באות יוד. אני יוד, לדודי יוד, ודודי יוד, לדודי יוד. לרמז על 40 יום שמשה רבנו היה בהר סיני מראש חודש אלול עד יום כיפור. זה בדיוק 40 יום. וביום שהוא ירד, יום כיפור, נאמר, סלחתי כדבריך. ואז יום כיפור נקבע ליום של סליחה ותשובה לדורי דורות. כי ביום הזה יכפר עליכם מכל עוונותיכם לפני השם. תתארו, ככה אנחנו אומרים בתפילות. תמיד יוצא שלפני ראש חודש אלול נופלת פרשה שנקראת פרשת ראה. ראה. מה זה ראה? ראשי תיבות, ראה אלול הגיע. כי באמת זה היה צריך להיות ראו. באמת מה שהיה צריך להיות כתוב, ראו אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמרו את מצוות השם, ואת הקללה אם לא תשמרו. ככה מתחילה הפרשה. דרך אגב, כבר בפתיחה של הפרשה, זו התשובה לשאלה אם אדם באמת בוחר או שאדם מונע משמיים. במילים אחרות, האם אנחנו בוחרים מה שאנחנו עושים או שאנחנו רובוטים. בפרשה הקודמת, לא בפרשה שעברנו, פרשת עקב, פרשת ואתחנן, שם כתוב בסוף הפרשה את התשובה לשאלה, אחת השאלות המפורסמות ביותר שיש. מה הם? איך זה שאנשים צדיקים בעולם הזה סובלים, חלק מהם, ואנשים שהם רשעים גדולים כביכול חוגגים? שאלה מפורסמת, כולם שואלים את השאלה הזאת. ובפרשה של אתמול, תודה, בפרשה של אתמול, פרשת עקב של שלשום, שמה כתוב פסוק מאוד מאוד חשוב, כי מה השם אלוקיך שואל מעימך? מה אני מבקש ממכם? בסך הכל, מה אני מבקש ממכם? כי מה השם אלוקיך שואל מעימך? תשובה, כי אם. מה זה כי אם? דבר אחד, כי אם ליראה את השם, רק שיהיה לך יראת שמיים. עכשיו, על איזה יראה מדובר פה? מה זה, מה הכוונה יראת שמיים? מה הכוונה יראת שמיים? מי יודע? שכתוב בתורה ויראת מאלוקיך. כמה פעמים, מי יודע, כמה פעמים כתוב בתורה לאהוב את השם? הרב שלפניי, עכשיו שאלתי אותו בשנייה, תגיד על מה דיברת שאני לא אחזור על אותו עניין. אז אמר לי לעשות תשובה מאהבה. זה פחות או יותר הייתה הדרשה. זה חשוב מאוד, תשובה מאהבה זה מדרגה גבוהה מאוד. רק מה? מניסיון של 25 שנה אני אומר לכם שבודדים, בודדים הם האנשים שזכו לעשות תשובה מאהבה. אתם יודעים מה פירוש המילה תשובה מאהבה? בלי פחד מעונשים, בלי פחד מה יקרה לפרנסה, בלי פחד אם אני אתחתן או לא אתחתן, בלי פחד אם אני אהיה חולה או אהיה בריא, בלי כל הפחדים, בלי פחד מהגיהנום, בלי פחד להפסיד את העולם הבא שלנו, בלי כל זה. רק מזה שאני מאוהב בקדוש ברוך הוא, לא רוצה להעיז לעשות משהו שיצער אותו. כמה כאלה יש בעולם? שאנשים שהגיעו לכזו מדרגה, שאפילו אם הקדוש ברוך הוא יבוא ויגיד לו, אדון איציק, אתה פטור מן העונש. אין לך עונש, הנה כרטיס מיוחד, יש לך אינשורנס,
הגנה בכל זמן נתון. כל מה שלא תעשה, אתה פטור מן העונש. ואף על פי כן, אדם כזה ממשיך להיות הדוק בתורה ובמצוות, בתפילות, לא מזייף מילימטר. זה נקרא תשובה מאהבה. כמה כאלה אתם מכירים? אני אומר, אני תמיד אומר, אם הקדוש ברוך הוא היום היה בא ואומר לכל הדתיים בעולם, מהיום התבטלו כל העונשים בתורה, אין יותר עונש. עד היום היה עונש, כמו שכתוב בהרבה פסוקים בתורה, מי שלא ישמע בקולי ישלם ביוקר. כל הקטעים האלה מבוטלים, אין יותר עונש, אין מה לדאוג, אני סוגר את הגיהנום, סוגר את כף הקלע, אין יותר גלגולים בחי, צומח, דומם, כל העונשים של הרשעים, הכל מתבטל. מי שאוהב אותי ימשיך להיות דתי, ומי שלא, לא נורא, אני מוחל לו. כמה באמת אנשים היו נשארים דתיים ברמה שהיו קודם? את יותר מדי אופטימית. לא יודע, אולי מגישים כאן וויסקי טוב. אבל הלוואי שהיית צודקת, הייתי שמח מאוד. מה? בדרך העולם, טבע העולם, כמו אצל ילדים, ברגע שלקחת מהילדים את הפחד מהעונש, הם מתחילים לזייף. כל עוד הם יודעים שיש להם מה להפסיד, הם חושבים פעמיים. מה רואים מפה? שבאמת אם העונשים היו בטלים ומבוטלים, כולם היו שעננים, מה יש לדאוג? מה הלחץ? אין יותר פגיעה בפרנסה, אין יותר פגיעה בשידוכים, אין יותר בעיות בריאות, אין יותר מלחמות, אין יותר חמאס, אין יותר חיזבאללה, אין יותר פחד מאיראן, אין עונש יותר, נגמר. וגר זאב עם כבש, עם... ככה כתוב בנבואות של אחרית הימים, של המשיח. אם הייתה כזו הבטחה, כמה אנשים היו נשארים שומרי שבת ומקפידים על כל הלכה? כמה אנשים היו יושבים לומדים גמרא כל היום בישיבות? כמה אנשים היו מחלקים כל כך הרבה כסף לצדקה? כמה? טבע העולם, לאט לאט, תוך כמה חודשים, אם היה נשאר מניין בכל עיר של צדיקים, הייתי רוקד. ממילא רואים שרוב האנשים בעולם, רוב האנשים בעולם, צדיקים בעיקר בגלל היראה. עכשיו אני אוכיח לכם את זה. כמה פעמים כתוב בתורה לאהוב את השם? מי יודע? כולם יודעים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. זה כולם יודעים. לאהבה ולהירא את השם, גם זה הרבה יודעים. כמה בסך הכל כתוב לאהוב את השם? 9 פעמים. זהו, 9 פעמים בכל התורה. כמה פעמים כתוב שצריכים לפחד מהשם? ויראת מאלוקיך, כי מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם להירא את השם. כמה פעמים כתוב יראה? 18 פעמים, כפול. עכשיו, האם זה שכתוב 18 פעמים לפחד, זה אומר שפחד הוא קודם לאהבה? מה אתם אומרים? האם זה ראיה? מה אתם אומרים? כמה שהדבר חוזר יותר פעמים בתורה, הוא יותר חשוב או פחות חשוב? מי יודע איזה נושא מוזכר הכי הרבה פעמים בתורה, מכל המצוות? שבת מופיע 12 פעמים, והמון. פעם פעמיים מבינים, לא? מה קרה? מה? השם כל כך פחד שלא נבין? 12 פעמים זה חוזר. אבל יש דבר שחוזר פי 3. מהו? לאהוב את הגרים. הגויים שהתגיירו, לאהוב אותם, לכבד אותם, לא להונות אותם, לא לצער אותם.
הקדוש ברוך הוא כותב בפרשה של שלשום, פרשת עקב, שהוא אוהב את הגרים, כמו שהוא אוהב את היתומים, כמו שהוא אוהב את האלמנות. הקדוש ברוך הוא דואג לאנשים, מה שנקרא בלשוננו, המסכנים, שאין מי שידאג להם. מי שיתום, מי שאלמנה, היא נשארה לבד, בלי בעל. אז הקדוש ברוך הוא דואג להם יותר ממה שהוא דואג לאדם רגיל. זה פסוקים מפורשים בתורה. ומי הכי מסכנים? הגרים שהתגיירו. אין להם יותר טעם שלהם, התרבות שלהם, אחים, אחיות, משפחה, הכל הלך. הם באים למקום חדש, שפה חדשה, אנשים חדשים, דת חדשה, יש כל כך הרבה ללמוד, ועוד על אחת כמה וכמה שבעם שלנו, לצערנו הרב, יש הרבה אנשים שהם גזענים, לא אוהבים אנשים זרים, ואז ממילא אם הוא בא עם צבע אור אחר, או עם עיניים אחרות, או עם מפתח אחר, או צורת התנהגות שונה, הרבה מהאנשים מתרחקים ממנו כי לא נוח להם בחברתו. אז לא, איך אומרים, הוא מסכן בריבוע. לא מספיק הפסיד את כל מה שהיה לו, גם שכבר חשב שיקבלו אותו בידיים פתוחות, ויראו לו, וילמדו אותו, ויזמינו אותו, זה לא תמיד הולך. אבל יש דבר מאוד מעניין. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בפרשה שקראנו בבית הכנסת לפני יומיים, פרשת עקב, כתוב שהקדוש ברוך הוא אוהב את הגרים לתת להם לחם ושמלה. שמלה הכוונה לבוש. כולם היו לובשים שמלות פעם, כן, גם הגברים, כותונות. שמלה הכוונה לבוש. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. גר, גוי שהתגייר, איזה אחד בא מדנמרק, גרמניה, אפריקה, לפני שהוא התגייר, היה לו מה ללבוש? כל העולם יש להם מה ללבוש. אוכל לאכול היה לו? גם אכל טוב, לא? באירופה יש אוכל. מה שיש פה בדרך כלל יש בכל העולם. אז מה עכשיו התורה אומרת? אני אוהב את הגרים, לתת להם לחם ושמלה. תודה רבה. זה כבר היה לי עוד בזמן שהייתי מחבל. שהייתי מחבל בחיזבאללה, היה לי הרבה כסף, ובגדים, וחליפות, ומדים מנומרים, והרבה אוכל וסטייקים. מה, הם לא אוכלים שם? יש אחד שהיה מספר 3 בחיזבאללה. התגייר, חזר בתשובה, והוא גר פה בארץ. מספר 3 בחיזבאללה התגייר. בן של ראש החמאס מרד בהם, עזב אותם, מדבר בעד עם ישראל. יש דברים מאוד מעניינים. אבל זה שהתגייר מהחיזבאללה, היה לו הכל כבר לפני. להפך, עכשיו הוא יותר עני ממה שהיה פעם. חיזבאללה זה אחד מארגוני הסוחרי סמים הכי גדולים בעולם. מיליארדים של דולרים בשנה הם עושים ממכירת סמים. חוץ מכל הכספים שהם מקבלים מאיראן. זה הנסראללה הזה, הוא מולטי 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 מיליארדר. אז ממילא, אם אחד מהם בא והתגייר, סביר להניח שהמצב שלו יידרדר, לא ישתפר. נכון או לא? מה אתם אומרים? אז עכשיו, אני רוצה לשאול שאלה. כתוב שהקדוש ברוך הוא אוהב את הגרים, לתת להם לחם ושמלה. מה הפשט? מה כתוב כאן? שאלתם את עצמכם את השאלה הזאת או לא? מה זה לתת להם לחם ושמלה? בתורה יש הרבה סודות, אתם יודעים. כתוב שמי שמתגייר לשם שמיים, ובאמת גר אמיתי, לא בלוף, אמיתי, זוכה שיהיו לו בנות צדקניות. והבנות האלה זוכות בעתיד לבוא, אחרי שהם כבר נולדו יהודיות, להתחתן עם כהנים. והכהנים יש להם לחם בבית המקדש, שהם מקבלים ואוכלים, וגם כן סמלה, הכוונה בגדי כהונה. יוצא מהגרים האלה, יוצא להם נכדים שהם כהנים בבית המקדש, סגולה. זה מה שעשות פה, אחרת מה, לחם ללבוש גם אנשים שאין להם איפה לגור יש להם. הוא בא לזה, תן לי לחם, נותנים לו, מה?
אלא מה הסוד פה? ראינו מה הסוד. הסוד פה שיוצא מהם דברים גדולים. גדולי הרבנים, חלק מהם באו מגרים. רבי מאיר בעל הנס, רבי עקיבא, שמעיה, אבטליון, הרבה הרבה רבנים גדולים יצאו או הם בעצמם גרים או שהם בני גרים. עכשיו נתקדם הלאה. בתורה כתוב דבר מאוד מעניין. כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם ליראה את השם. 18 פעמים בתורה כתוב ליראה את השם. עכשיו אני רוצה להסביר דבר חשוב. האם הכוונה ליראה מהשם זה הכוונה לפחד מהעונשים שלו, או שיש סוג אחר של ליראה? מה אתם אומרים? יפה. יש שני סוגי יראה. יראת העונש ויראת הרוממות. מה המדרגה יותר גבוהה? לפני שנסביר מה המדרגה יותר גבוהה, אולי קודם כל נסביר מה זה יראת הרוממות. מה פירוש יראת הרוממות? פשוט מאוד. אדם נכנס לבסיס צבאי, רואה אדם על אזרחי, אומר לו, חבובצ'יק, תקפל פה את הצינור ותאסוף פה את כל הזבל. הוא לא יודע מי הוא. הוא אומר, תגיד לסבתא שלך שתבוא לאסוף את הזבל. מי אתה בכלל שאתה נותן לי פקודות? הבן אדם הזה לא ענה כלום. נכנס לחדר שלו, יצא עם מדים של אלוף משנה, מפקד הבסיס. הוא בא אליו עוד פעם, אומר לו, חבובצ'יק, לאסוף פה את הצינור ותאסוף את כל הזבל. מה קורה הפעם? הוא רץ בשיא המהירות, אוסף את הצינור, מזיע, אוסף את הזבל. אפשר גם להכין לך קפה? כן, שתיים סוכר. מה השתנה בכניסה ומה השתנה ביציאה? רק פרט אחד בסיפור השתנה. לא המדהים. לא, הדבר שהשתנה זה שהוא הבין עם מי יש לו עסק. לפני זה הוא לא הבין עם מי יש לו עסק. מה הוא נותן לי פקודות? מה אני נקה רחובות? ברגע שהבין שזה מפקד הבסיס, מה קרה? כולו רעד וחלחלה, עומד להתעלף מרוב פחד, שלא יכעס. לא כדאי להסתבך עם מפקד הבסיס. מעשה שהיה לפני 1,000 שנה, היה רב אחד גדול, קראו לו הרב סעדיה גאון. הוא בא לאיזה מקום, מוטל, היה שלג בחוץ, סופת שלגים, ורב סעדיה גאון חיפש מקום להסתתר מהשלג, מצא איזה מוטל, ונכנס למוטל, אמר, אפשר לקבל חדר? אמרו לו, מצטערים, נגמרו כל החדרים. אמר להם, תראו, אין לי איפה לישון, אולי אני אוכל לישון כאן על הרצפה, בפינה, במסדרון. אמרו לו, בבקשה, תישן איפה שאתה רוצה. בבוקר, אחד המתפללים שיצא מהחדר, עבר במסדרון, את מי הוא רואה? הרב הכי גדול בעולם, שוכב על הרצפה במסדרון במלון. התחיל לצעוק, איך קרה כזה דבר, אוי לבושה, אוי לחלימה, פתאום התאספו אנשים, פתאום הביאו את בעל המלון, אומרים לו, איך אתה לא מתבייש? ספר תורה זרוק פה על הרצפה ואתה יושן על מזרון? הבעל המלון אומר, איזה ספר תורה, על מה אתם מדברים? אומרים לו, הרב הכי חשוב בעולם ישן פה כל הלילה על הרצפה בזמן שאנחנו ישנו במיטות. מיד בעל המלון הבין מה קרה, התחיל לפקוט, ירד על 4, מנשק לו את הרגליים, סליחה כבוד הרב. פעם כיבדו את הרבנים כמו שמכבדים את הקדוש ברוך הוא. היום לצערנו הרב זה כבר סיפור אחר. דרך אגב, מה שקורה היום שמזלזלים ברבנים, זה אחד מהסימנים שהגמרא נתנה שזה מה שיהיה בעולם לפני ביאת משיח. הגמרא נתנה סימנים. אתה רוצה לדעת מתי משיח יבוא? באחרית הימים, לקראת סוף העולם. אחד הסימנים
מה כתוב אחד הסימנים? יראה חטא ימאסו. מי שיש לו יראת שמיים פוחד לעשות חטאים, מאוס על הציבור, הציבור שונא אותו. ועוד כתוב חוכמת סופרים תשרח. חוכמת הסופרים, אלה שכותבים את כל החוכמה היהודית, תשרח בעיני העם. צוחקים, מה אתה מביא לי את הרב, מה? תביא לי איזה פרופסור מהאוניברסיטה, אנחנו מעדיפים, לא רוצים את הרב. זה מזכיר לי שלפני איזה מעל 20 שנה, הזמנו אלינו לשבת איזה בחורה, שהיא הייתה משכילה מהאוניברסיטה, היא באה לניו יורק לעבוד בנדלן. הזמנו את כל המשרד, באו כל הישראלים והישראליות, ובזמן שדיברנו דברי תורה בשולחן שבת, הזכרתי איזה משהו בשמו של הרב עובדיה יוסף זצ"ל. איך שהיא שמרה הרב עובדיה יוסף, כמובן שהיא כבר עברה הרבה שטיפת מוח פה בתשקורת על כל על כל המלחמה בדת, יצאו לה עיניים. מה? זה הגיבור שלך? אמרתי לה, מה הבעיה? חשבתי שאתה משכיל, נאור, אתה נותן הרצאות על מדע. לא ידעתי שגם אתה מאלה וזה. עכשיו אצלי בשולחן שבת, יום שישי בלילה. אמרתי לה, תגידי, אני אשאל אותך שאלה. מי החילוני שאת הכי הרבה מעריצה? אומרת לי, הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים. אמרתי לה, תגידי, אני אשאל אותך שאלה. אם אני אשאל את הפרופסור ברק שאלה בדיני ממונות, נגיד ריב בין שני שכנים על החומה, נגיד, האם הוא יוכל להגיד לי את התשובה לשאלה בלי לעיין בחומר ולהגיד לי את השתלשלות ההלכה באלף שנה האחרונות בכל העולם, כל בית משפט ובית משפט מה פסק בסוגיה, באיזה תאריך, על ידי איזה שופט, עם כל המילים, הכל בעל פה, הוא יכול לעשות כזה דבר? אומרת לי, מה פתאום? בשביל זה יש ארכיון, שרוצים לעיין מה היה, בודקים בארכיון. אמרתי לה, בואי, ישבה בסוף השולחן, בואי רגע לפה, אני מראה לה סט ספרים של הרב עובדיה מימיני על המדף. אמרתי לה, תבחרי איזה ספר שאת רוצה. הוציאה. אמרתי לה, תפתחי איפה שאת רוצה. פתחה. אמרתי לה, את יודעת מה זה הספרים האלה? אומרת לי, מה? אני אומר לה, לפני עשרות שנים, שהרב עוד היה צעיר, הוא ישב ברדיו, אולי רשת א', רשת ב', לא היה הרבה רדיו אז. ואנשים התקשרו בימי שישי ושאלו את השאלות הכי מסובכות שיש בהלכה בשידור ישיר. והרב ישב באולפן וענה להם את כל התשובות בעל פה עם מקורות וציטוטים, והקריין ברדיו כל כמה דקות אמר, רבותיי, זה שידור ישיר, כל מי שרוצה יכול להתקשר, אין לרב כאן ספרים, הכל כאן בעל פה. ואחרי שנים שהקליטו את כל התוכניות, פרסמו את הכל בספרים. בואי נראה עכשיו, את פתחת באמצע, בואי נראה כמה מקורות הרב נתן לשאלה ששאלו. מה הייתה השאלה? האם מותר ליהודי לנסוע למצרים? מה הבעיה? כתוב בתורה אחרי יציאת מצרים שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, לא תוסיפו לראותם עוד. כבר לא תראו יותר את המצרים האלה. השאלה, למה הקדוש ברוך הוא התכוון? דווקא את פרעה ואנשיו, אבל בדורות הבאים אין בעיה? או היום המצרים זה לא המצרים של פרעה, זה ערבים, זה ישמעאלים. זה כבר לא, אין להם שום קשר לפרעה. פרעה לא היה ערבי. המצרים שמוזכרים בתנ"ך הם לא היו ערבים. היו ערבים בעולם, אבל הם לא היו במצרים. אז כל העולם השתנה, היה מלך סנחריב, הוא עשה מלחמות בכל העולם, כולם ברחו לכל מיני מקומות, כל הגויים התערבבו ביניהם, אי אפשר לדעת על הגויים היום מאיזה מוצא הם, חוץ מהסינים
יפנים, כאלה שנשארו באותו מקום כבר אלפי שנה, כל הגויים באירופה, במזרח התיכון, לא יודעים מה המקור שלהם. אולי מאסב, אולי מישמעאל, אולי ממקומות אחרים, לא יודעים. אז אולי הקדוש ברוך הוא רק התכוון למצרים שהיו אז במצרים, אבל הערבים של היום אין בעיה. וגם, אולי הקדוש ברוך הוא רק התכוון אסור לחזור למצרים לגור שם, אבל לביקור אולי כן מותר. יש כאן הרבה ספקות. שאלו את השאלה הזאת, אמרתי לה, בואי נספור כמה מקורות הרב נתן. כל פעם שיש סוגריים, זה ציטוט של עמוד מסוים מספר מסוים. הכל בעל פה, את מוכנה? התחלנו לספור, 1, 2, 10, 20, 30, 40, 50, הגענו ל-50 ציטוטים. היא אומרת לי, מה זה, כל זה בעל פה? אמרתי לה, חכי, יש עוד מעל 10 עמודים. אנחנו נגיע ל-150 ציטוטים. וזה רק שאלה אחת מיני אלפי שאלות ששאלו. והכל בעל פה. זה יותר מחשב ממחשב. ואת אומרת לי, זה הגיבור שלך? הגיבור שלך, הוא לא יכול להיות הלכלוך של הציפורן שלו, מבחינת חוכמה. אני לא אשכח את הפרצוף שלה. החליף הצבע לסגול, לא אדום, סגול. אומרת לי ככה, אני כל כך מתביישת. אני בכלל לא ידעתי מי זה. אמרתי לה, ראית איך שטפו לכם את המוח? ראית איך הרעילו נגד הדת? ראית איך מזלזלים ברבנים גדולים? כל אברך בכל אל יותר גדול משופט בבית משפט עליון פי אלף מבחינת חוכמה. פי אלף, לא פי מאה. כל אברך בכל אל שלומד 15-20 שנה גמרא עובר את כל השופטים פה בארץ פי אלף. וצוחקים עליהם, זורקים עליהם דברים, אברכים, בכולל. זה מה שקורה פה. הרב, יש פה פרקליט של המשטרה, רציני. הוא מסכים איתך. הוא מסכים איתי, וגם אם הוא לא מסכים איתי, זו המציאות. אני אגיד לך, תראה, אצלנו לפעמים באים עורכי דין גדולים בניו יורק. גדולים מאוד. באים בימי ראשון ללמוד בישיבה. רבע שעה בשיעור גמרא הם נרדמים. אומרים, זה יותר מדי complicated, יותר מדי מסובך. אני, אחד הרבנים הראשונים שהיו לי, אמר לי שהחברותה שלו, זה שהוא לומד איתו גמרא, מלמד באוניברסיטה בארץ תלמוד. אומר לי, אם היית רואה את הרמה של האורחי דין בשיעור שלי, היית מתעלף מהרמה הרדודה שלהם, ביחס לאברכים פה, לתלמידי ישיבה, בעלי תשובה. אומר לי, אני לא מבין, אני מנסה להסביר להם, הם לא קולטים כלום. אז אני אגיד לכם את הסוד. לא שעורכי דין טיפשים. יהודים זה עם חכם. בסטטיסטיקה, מבחינה סטטיסטית, על כל 100 אנשים, ליהודים יש את האנשים הכי חכמים בעולם, זה גם הגויים מודים. אלא מה? יש שני סוגי חוכמה. יש חוכמה רגילה, ויש חוכמת התורה. למשל, חילוני הוא יכול להיות גאון במתמטיקה, אין שום בעיה. יכול להיות גאון במדע, יכול להיות גאון בגיאומטריה, יכול להיות גאון בהנדסה, יכול להיות גאון באלפי נושאים, אין שום מניעה. אם הוא אדם עם שכל חריף, הוא יהיה מתמטיקאי גדול, הוא יהיה מדען גדול, אין שום בעיה. בגמרא הוא יהיה אפס. למה? למה? אם יש לך שכל חריף, אז בגמרא אתה גם כן צריך להיות חריף. התשובה שלומדים תורה זה לא מספיק שכל חריף. צריך ללמוד מתוך קדושה וטהרה. מי שאוכל אוכל טרף, הנשמה שלו כל הזמן בטומאה. ולכן דברים רוחניים הוא לא יכול להבין. ולכן הוא עושה צחוק מהדת. הרבה פעמים אתה רואה אנשים משכילים, אתה אומר, איך זה יכול להיות שאדם כזה בוגר אוניברסיטה, איך ייתכן שכל פעם שזה מגיע לעניינים ברומו של עולם, הוא תמיד אומר הפוך. תמיד הפוך. למשל, שופטי הבגץ אמרו להם, עשינו חומה כדי להגן על תושבי מדינת ישראל. לפני החומה רצחו אותנו פי עשר.
מאה שעשינו חומה, אין חדירות. היו מתים פה הרבה יותר אנשים, נכנסים לבתים, שוחטים פה תינוקות. אמרו להם, אבל 10 מטר מהחומה דורכת על האדמה של אחמד. אתם חייבים להוריד את החומה. אמרו הממשלה, נשלם לאחמד 150 אלף דולר על מטר אדמה. להוריד את החומה יעלה לנו מיליונים, וגם יהיו הרבה קורבנות. נפצה אותו. הייתה פה טעות. כך, כל הבית שלו לא שווה 150 אלף דולר. כך 150 אלף דולר, וניקח לך 3-4 מטר מהאדמה. מה קרה? אפשר לחשוב שהוא יושב שם וישן שם. סתם באיזה שדה. לא. תורידו את החומה. הורידו את החומה, שבוע אחרי נכנסו משם, רצחו 3 ישראלים. ראיתם את הסרט הזה בוואטסאפ? מכאן נכנסו המחבלים. כמה ימים אחרי שפתחו את החומה. אנשים למדו באוניברסיטאות טובות, בוגרי הפקולטה למשפטים, וכשזה מגיע לעניינים של חיים ומוות, קדושה, שבת, כל הדברים האלה, תמיד הכל הפוך אצלם. כל מה שהם אומרים הפוך מהתורה. זה דבר מדהים. אני אתן לכם עוד דוגמה. עכשיו לא מזמן כל הארץ רעשה וגעשה, הייתה הופעה לחרדים באפולה. חרדים יש להם אורח חיים. גם לערבים, דרך אגב, יש הופעות בהפרדה בין גברים לנשים. גם אצל הערבים כמעט כולם מתחתנים גברים לחוד, נשים לחוד. אין ערבוב אצל הערבים כמו שאין ערבוב אצל החרדים. רק כמובן שזה מגיע לערבים, הם מעל החוק. אין שום בעיה ואף אחד לא יעיז להטריד אותם. להגיד להם אסור לכם לעשות הופעות בהפרדה, כי הם יודעים שהם ישרפו להם את כל הארץ תוך 24 שעות. אבל החרדים הם שק חבטות. אם אפשר להכניס להם, למה לא? רק אצל רון קובי. כן, אז מה קרה? שמעו טוב. עשו ועידה, בודקים, מגישים תלונה לבית המשפט. בית המשפט מביא תשובה. ההפרדה בהופעות היא נגד החוק של המדינה. איזה חוק? אני עושה מסיבה פרטית אצלי בבית. רוצה להושיב את הגברים הדתיים פה, רוצה להושיב את הנשים הדתיות פה. כל האנשים באו אליי רק בגלל שיש הפרדה. אם לא היה הפרדה, אף אחד לא היה בא. זה מופע פרטי. זה האורח החיים שלנו. אנחנו לא כופים עליך את ההופעות שלך איך לעשות. אתה רוצה לעשות מעורב, בעיה שלך. אנחנו רוצים ככה את ההופעה. מה זה עניינך? אין כאן אחד שזה נגד רצונו. מה אתה נכנס לי הביתה, קובע לי איך לחיות? מישהו כאן התלונן מהאנשים של ההופעה? לא. איזה שמאלני מפריע לו. למה? הדרת נשים. איזה הדרת נשים? טיפש. זה לא שאישה רצתה עכשיו לבוא לשבת והגברים אמרו לה אי אפשר. כל האנשים שבאים להופעה של זמר חסיד, זה כולם חרדים. חילונים לא מעניין אותו מוזיקה ביידיש. מה זה שייך לחילונים? זה במקום שלהם שיעשו מה שהם רוצים. ופה זה אורח חיים חרדי. לא. אתם נגד חוקי המדינה. שומעים רבותיי? כמו שהרומאים עשו, ככה עושים לנו פה היום בארץ. אותו דבר. אחר כך באים ואומרים יש אנטישמיות בעולם. האנטישמיות מתחילה פה, מה? אין מקום עם יותר אנטישמיות יותר מפה, בעולם. אין, הייתי בחצי עולם כבר. יש אנטישמיות בכל מקום, גם בארצות הברית. פה יש הכי הרבה אנטישמיות. הכי הרבה. חצי מהעם שונאים דתיים, מה? שטפו להם את המוח, הרסו אותם, הרעילו אותם, רק רואים דתי. דברים נוראים, איזה דברים יוצא להם מהפה, תסתכלו בתגובות שהם כותבים. פעם נסעתי לצפון, ליד רמת הגולן, אני בעצמי, לא בעיתון, ראיתי שלט ענק על ההר, חרדים תחזרו לתאי הגזים. מישהו תלה שם שלט. אני בעיניים ראיתי, לא סיפורים. אז מה זה, איך זה הגיע לכזה מצב של אנטישמיות פה בתוך המדינה? מביאים איזה ליצן חולה נפש, עושים אותו ראש עיר, בעיר ש60-70% משם חרדים, בעיר שכל התנאים והמוראים הקדושים קבורים שם, בעיר שהרבנים מנהלים שם את המקום כבר 200 שנה.
כולם הבינו שאני מדבר על טבריה. מביאים ליצן שיחליט עכשיו מה יעשו שם. ליצן שבחיים שלו לא פתח דף גמרא. אני מתערב איתכם שלקרוא עברית הוא לא יודע. ועכשיו, מי שממכם אמיץ, תחתכו את החטא הזה, תשלחו לו את זה, ואני מזמין אותו לבדיקת קריאה. ואם אני נותן לו לקרוא דף אחד ברמב״ם, והוא קורא אותו בלי טעויות, אני נותן לו $1,000. איך אני? הנה, זה מוקלט. דף אחד ברמב״ם. אתם יודעים מה? איזה מהם שהוא רוצה שיבחר. שלא יגיד שאני בחרתי לו דף קשה. איזה דף שהוא רוצה שיביא, ותראו איך הוא לא יודע לקרוא עברית. ודרך אגב, למה אני כל כך בטוח בעצמי? כי אני הייתי עושה את הדברים האלה בדרשות שלי באמריקה עם בוגרי אוניברסיטה. היו אומרים לי, מה, אנחנו לא יהודים, אנחנו לא יודעים. אמרתי לו, לקרוא אתה לא יודע. אתה רוצה ללמד אותנו תורה? מה זאת אומרת לקרוא? אני לא יודע. אני קיבלתי 100 בבגרות, אני בדקדוק, אני בלשון. אמרתי לו, בוא נראה כמה אתה יודע לקרוא. פותח לו רמב״ם, תקרא. לא יודע איפה יש פסיק, לא יודע איפה יש נקודה, לא יודע מה זה מילאה, לא יודע מה זה מילרה, לא יודע לבטא את המילים, שלא לדבר על כמה טעויות קרי וכתיב יש לו. אין לו מושג. אלה דרך אגב מנהלים את המדינה. כמובן לא כולם כאלה, אבל זה בוגרי האוניברסיטה היום. לקרוא הם לא יודעים. תביא להם דף ברמב״ם בלי נקודות, תביא להם דף בגמרא, הם לא יודעים מימינם ומשמאלם. דברים שלפני שני דורות כל ילד בן 5 ידע לקרוא שוטף, הם לא יודעים לקרוא הפרופסורים באוניברסיטה היום. והם רוצים להגיד לנו מה זה יהדות. הבנתם רבותיי? בבקשה, כן. אני לא שומע. את רוצה שאני אתן לך תשובה פוליטיקאית, פוליטית, או תשובה אמיתית? תודה. ברוך. פעם אני אגיד לך מה. המילה האם יש עתיד טוב פה בארץ, זה שאלה יותר מדי כוללנית. כמו בכל מקום בעולם, יש דברים שהם טובים פה, ויש דברים שהם לא טובים פה. אז יש דברים שפה יש ואין אותם בעולם. ויש דברים שיש אותם בעולם ופה אין אותם. השאלה מה עם סדרי העדיפויות? אז באמת, מי שחילוני, באמת זה פלא פלאים למה הוא רוצה לחיות פה. החיים פה הם פי אלף יותר קשים מכל מדינה אחרת. כמעט מכל מדינה אחרת. מיסים גבוהים, יוקר מחיה, משכורות דלות. זה קשה להבין. מי שחרדי שהוא הולך לפי התורה ומצוות לשבת בארץ ישראל ולחיות פה, אז הוא הולך מבחינה אידיאולוגית, הוא מוכן לקבל את הסבל ואת הטרור ואת הפחד ואת הלחץ ואת כל שאר הבעיות שיש כאן, והילדים שילכו לצבא וכל הדברים האלה מסביב, וכל השנאת חינם והפוליטיקה וכל השמאל וכל הערב רב שחיים פה, כל זה עבור מה? עבור יישוב ארץ ישראל. בלי זה איזה סיבה יש לבוא לפה, כן? א', הרבה חרדים באו מאוד. באו לכאן מעל 100,000 חרדים בשנים האחרונות. רגע, אני עוד לא סיימתי לענות לה על השאלה. וואו, איזה חום פה. אתם שומעים? אני עוד לא סיימתי לענות לך על השאלה. הכל תלוי לכל אדם לגופו של עניין. יש אנשים, זה טוב להם מאוד לבוא לארץ. יש אנשים כרגע לא טוב להם לבוא לארץ. אז אני אגיד לכם מה זה תלוי. יש דין בגמרא, הגמרא אומרת, בריא ושמא, בריא עדיף. אם יש בחיים שאלה, יש בחיים שאלה. מהי השאלה? יש לך עכשיו צומת דרכים, אם תפנה ימינה זה 100% הצלחה, אם תפנה שמאלה 50-50, אולי תצליח, אולי תיכשל.
מה האדם חייב לעשות? לפנות ימינה או שמאלה? אם הוא פונה ימינה, 100% הצלחה. שמאלה, 50% הצלחה, 50% כישלון. מבחינת התורה, מה הוא חייב לעשות? חייב ללכת ימינה. למה? הגמרא אומרת, אם יש לך ודאי וספק, חייבים ללכת על הוודאי. עכשיו, יש אנשים חיים בחול, אירופה, ארצות הברית, סין, כל מיני מקומות. שם יש להם הכל. מה הפירוש? הילדים שלהם בישיבות טובות, יש להם חברות הטובה, הם לומדים תורה כל יום, יש להם עבודה טובה, ביזנס טוב, פרנסה בשפע, קהילה חרדית, רב טוב, בית כנסת על הכיפק, חיים טובים ומאושרים. כל הילדים שלהם בתורה, אף אחד לא מתבולל, אף אחד לא יורד מהדרך, טוב להם, הם מאושרים. רגע, עכשיו יש להם הצעה, בואו תעלו לארץ. לאן נעלה? רעננה. נו, בסדר, כמה יעלה לכם בית? 2 מיליון דולר. בית ששם יש להם, יעלה להם מינימום 2 מיליון דולר פה. נו, נגיד, יש להם את הכסף. רגע, מה יעשו מבחינת פרנסה? לא יודעים את השפה, לא מכירים את המנטליות. רוב הסיכויים שלא יקבלו את הילדים שלהם פה לישיבות, בגלל שהם לא יודעים עברית, אז הם לא ברמה, מה, הם ישבו בכיתה, הם לא מבינים כלום. לומדים גמרא בעברית, הם רגילים ללמוד באנגלית. לא יקבלו אותם לישיבות. ועוד זה, ועוד, הילדים יעברו משבר גם. הם לא רגילים עכשיו למנטליות ישראלית וכו', מה שקורה פה, הם בעולם אחר שם. וגם האישה פתאום תכנס פה למשבר, ופתאום יהיה להם עניינים של שלום בית, וגם כן, הם כל הזמן בלחץ בגלל הישמעאלים פה, כל היום הם רואים טרור, כל אחד מהם שהם יראו הם נכנסים ללחץ, רצים להתחבא, הם לא מכירים שהישראלים כבר למדו לחיות עם זה. בקיצור, יהיה להם פה סיוט. ואז קרה להרבה משפחות שהילדים שלהם ידרדרו מהדת, נהיו חילונים, ירדו לסמים, וחלק מהם גם מתו. והרבה מהם נאלצו לחזור לאמריקה אחרי שהפסידו את כל מה שהיה להם. לעומת זאת, יש משפחות שבאו לפה, ופה הם ניצלו. שם לא היה להם כלום, הם הגיעו לכאן, פה הכל הסתדר להם. גם הבעל מצא עבודה, גם האישה מצא עבודה, איכשהו מצאו בתי ספר לילדים, מצאו קהילה טובה, בנו לעצמם בית, הכל הצליח. אז השאלה עכשיו, במה זה תלוי? שבא בן אדם באמריקה או באירופה לרב לשאול אותו אם לעלות לארץ, הרב לא יכול להגיד לו ישר כן, הוא צריך לברר את כל המצב שלו. אם למשל אין לו כלום באמריקה, אין לו פרנסה, אין לו עבודה, אין לו שלום בית, הילדים שלו לא בבתי ספר טובים, אין לו קהילה טובה, הוא לא מוצא עם מי ללמוד תורה, הכל על הפנים, אז מה יש לו להפסיד? אז אם כבר במילא הכל על הפנים, אז שיבוא לארץ הקודש, אז גם פה יהיה על הפנים, ועד רבה, אולי פה יהיה יותר טוב, כי במילא שם קשה לו. אבל אחד שמצליח שם, והילדים שלו נשואים, וההורים שלו חיים שם, ויש לו עכשיו מצווה לכבד את ההורים, טפל בהם, הוא לא יכול פתאום לקום וללכת, זה לא עובד ככה. לכן... כן. איפה שמעת שאני הוצאתי דיבת הארץ? אנשים המסכנים רק באים לפה. לא, אבל אף אחד לא מתנה לגופו. מה הוא אמר? כל מתנה לגופו, מה הוא אמר? אתה הבנת מה שרצית להבין. לא. אז עכשיו, עוד פעם, זכותך להביע את דעתך, זכותך. לא. בקיצור, רבותיי, אתם אולי מתרגשים מצעקות, אני לא מתרגש מזה. הוא יכול לצעוק עד מחר, זה לא מזיז לי. אני אגיד את האמת, איתו או בלעדיו. עכשיו שמעו טוב. כל בן אדם לגופו של עניין. כל בן אדם לגופו של עניין. יש כאלה הרבנים יורו להם,
לא לענות, לא לענות, זה רק הורס את השיעור. כל בן אדם לגופו של עניין. יש אנשים, יש אנשים באים לרבנים גדולים פה בארץ, אומרים להם אל תעלה לארץ, רבנים פי אלף יותר גדולים ממני, פי אלף. ויש כאלה שאומרים להם מיד לעלות לארץ. כמו שאמרתי, יש מצווה לגור בארץ ישראל, אבל הכל תלוי. ברגע שאתה יודע שהילדים שלך לא יהיה להם איפה ללמוד, או לא יתחברו לישיבה, או לא יקבלו אותם, או שהם לא יודעים עברית, או כל מיני דברים כאלה, אין לך רשות לשחק בחיים של הילדים שלך, שהילדים שלך חס ושלום ייכנסו לדיכאון וישארו בלי מסגרת תורנית. ולכן הרבה פעמים רבנים בעצמם אמרו לאנשים לא לבוא לפה. לא פעם, לא 20, לא 50, מאות פעמים רבנים גדולים. הבנתם? ויש גם אנשים שפה חיים והרבנים אמרו להם לנסוע לחול. לחול לנסוע, לא להישאר פה. אז יש גם מקרים כאלה. הלאה, עכשיו. הנה, עכשיו אני אתן לכם דוגמה אחת. הנה, פה זה דוגמה על מה שדיברתי. אם אמריקאי או אירופאי היה פה היום והיה רואה איך אנשים צועקים בשיעור, אין שום סיכוי שהוא היה עולה לארץ, לעולם. הוא היה רואה איך אנשים מתנהגים פה, הוא היה אומר, אני לפה לעולם לא יבוא. אז האנשים האלה שכל כך אוהבים את הארץ, הם גורמים שהרבה אנשים לא רוצים לבוא לפה. כי כשרואים את ההתנהגות, אז לא רוצים לבוא לפה. הבנתם? זה המציאות. אז קודם כל, דרך ארץ קדמה לתורה, דרך ארץ קדמה לתורה, קודם כל צריכים להיות בני אדם, לפני שמטיפים לעלייה לארץ וזה, קודם כל צריכים לדעת איך להתנהג. שבן אדם דורש, לא טוב לך, תרים את היד ותשאל בנימוס מה לא בסדר ומה לא מקובל עליך. אתה לא יכול לקום ולצעוק כאילו אתה בשוק הקרמל פה, זה לא עובד ככה, אוקיי? אני אומר לכם שוב, רבותיי, לא אמרתי לא לבוא, להפך. יש הרבה אנשים שמצווה גדולה בשבילם לבוא. כל משפחה ומשפחה, כל אדם ואדם צריך ללכת לדעת תורה, לרב גדול מאוד, להגיד להם את כל המצב מא' עטף, והם יחליטו אם טוב לו כרגע לבוא או לא. הבנתם? זו המציאות. אותו דבר לפעמים אתה רוצה לשלוח את הילדים שלך ללמוד שנה בארץ. יש כאלה שזה טוב להם, יש כאלה שזה לא טוב להם. יש ילדים אמריקאים באו לכאן, פרחו מאוד תוך שנה, חזרו לאמריקה בכלל ב4-5 דרגות יותר. ויש כאלה באו לפה, לא רוצה להגיד לכם מה קרה להם, הם פרקו לגמרי עול, שנה לא עם ההורים, הסתובבו פה בכל מיני מקומות, שהם חזרו לחול, כבר לא נשאר מהם זכר של יהדות. כן, לכן רבותיי, כל דבר לגוף, וגם דרך אגב, צריכים את הדברים האלה הרבה תפילות. גם אם הרב אמר לך לעלות, או אמר לך ללכת לחוץ לארץ, כל מקום שאתה בא, אתה צריך לפקוט לקדוש ברוך הוא יום ולילה. זה לא פשוט, זה לא דברים קלים. להיקלט במקום חדש, להתרגל לסביבה חדשה, להסתגל לכל הדברים, להירשם פה בכל הרשויות, יש כל כך הרבה דברים, אדם יכול להתפרק מרוב הלחץ, יש כל כך הרבה דברים לדאוג, זה לא פשוט. לכן צריכים הרבה סייעתא דשמיא. ודרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה, מהתורה, שיבוא משיח, כל היהודים חייבים לעלות לארץ ישראל לפני ביאת משיח או אחרי ביאת משיח? או, אז מה כתוב בנבואות? שהמשיח יקבץ את כל נדחי ישראל לארץ. משמע, בזמן שיבוא המשיח, רוב היהודים בעולם יחיו בחוץ לארץ. ככה כתוב בנבואות, שהמשיח יקבץ את כולם לארץ. אם היה חובה להיות כאן לפני ביאת משיח, אז אדרבה, היה כתוב בנבואות שמי שיהיה בחוץ לארץ לא ייגאל. אבל לא מה זה לא מה שכתוב. כתוב שהמשיח יקבץ את כל נדחי ישראל, אלה שנמצאים בכל העולם, בכל פינה ופינה, אחרי שיבוא משיח, יזכו גם הם לעלות לארץ. עכשיו אני רוצה רק לסיים
בעניין אחד שלא סיימנו. הסברתי שיש שני סוגי עירה, עירת הרוממות ועירת העונש. עירת הרוממות ועירת העונש. איך זה עובד? איך אדם מגיע לידי אהבת השם? אתה יכול לאהוב מישהו שאתה לא מכיר? אפשר לאהוב מישהו שאתה לא מכיר? בא חבר שלך אומר, יש לי איזה חבר, קוראים לו איציק. נו, הוא גר בניו יורק. אני רוצה שתאהב אותו. איך אני יכול לאהוב אותו, חביבי? תביא, נראה מי זה. תביא, נתהה על קנקנו. נתהה על קנקנו. נראה אם הבן אדם טוב, לא טוב, או נראה, נראה, ואז נחליט. קשה מאוד לאהוב את הקדוש ברוך הוא לפני שזוכים להכיר מי זה. מהי הדרך הכי טובה להכיר את הקדוש ברוך הוא? א', כמו שהרמב״ם אומר, לפי הבריאה. רואים איזה עולם נפלא הוא ברא, מלפי זה מבינים כמה העולם הזה מתוכנן לטובתו של האדם. אז מתוך שחייבים כל כך הרבה לקדוש ברוך הוא, מכירים לו כל כך הרבה טובה, אז אוהבים אותו. כי דרכו של האדם לאהוב את מי שמטיב לו. וכמה שאדם מטיב לך יותר, אתה אוהב אותו יותר. ומחר אם יהיה לו צרה, אם יש לך שני חברים, אחד עוזר לך בכל מצב לאורך שנים, והשני לא אכפת לו ממך, ולשניהם יש עכשיו צרה, למי תרוץ לעזור? לזה שעזר לך כל השנים. למה? כי זה דרך העולם. ככה, כמה שאדם לומד יותר, כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה לו, אז ממילא הוא לומד להתאהב בקדוש ברוך הוא. זה דרך אחת. יש דבר כזה שנקרא, כמו שאמרנו, יראת הרוממות. ברגע שאדם מבין מי זה הקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא מנהל את כל העולם, כמה מאות שנים הוא שומר על עם ישראל, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, שלושת רבעי עולם זומם מזימות איך להשמיד אותנו כבר אלפי שנה, והקדוש ברוך הוא מכוון ומסדר איך הכל יהיה שאנחנו נשארים והם נעלמים. עוד אימפריה ועוד אימפריה. רואים את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל? רואים כמה פיגועים נמנעים, רואים כמה דברים נגד כל הסיכויים קורים פה, מבינים שהחיים פה זה הכל בגדר נס. כמה שאדם מבין מי זה השם, אז יותר הוא לומד להעריך ולכבד אותו. וממילא שהוא מבין כמה הקדוש ברוך הוא ענק וחזק, ממילא הוא גם פוחד לא להכיס אותו, כי הוא רואה בתורה כל מי שהלך נגד השם מה היה הסוף שלו. רואים בתורה, כמו שמשה אמר לעם ישראל, עיניכם הרואות את אשר עשה השם לכל אלה שהלכו אחרי בעל פאור, אלה שהלכו עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא ישמיד את כולם. זה פסוקים מפורשים בתורה. או כל מיני אנשים אחרים, קורח ועדתו, דתן ואבירם, כל אלה, כל מי שהלך נגד השם, ראינו מה היה הסוף שלו, בלעם וכו'. אז ממילא אדם רואה שלא כדאי להכיס את הקדוש ברוך הוא. למה? רק מפסידים מזה. וממילא אדם גם לומד לאהוב את הקדוש ברוך הוא. למה? כי כמו שהקדוש ברוך הוא מעניש, הרבה יותר הוא נותן שכר. הרבה יותר שכר. עכשיו, כיוון שאנחנו נכנסים לחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, אני רק רוצה לשאול שאלה אחת, לענות את התשובה, ובזה סיימנו. ידוע שאדם שחזר בתשובה, אדם שחזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא מוכן למחול לו על כל עוונותיו. כמובן, אם הוא חייב כספים, הוא חייב להחזיר את הכספים וכו'. עבירות שבין אדם לחברו, הוא צריך לבקש מחילה מהחבר. אם החבר מחל לו, הכל בסדר. אבל עבירות שבין אדם לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מוכן למחול לאדם אם האדם חזר בתשובה. עכשיו השאלה היא כזאת. אם אדם לא שילם חשמל 20 שנה, היה טעות במחשב של חברת חשמל, 20 שנה לא שלחו לו חשבון, הוא כבר נותן חשמל לשכנים, נותן חשמל לכל הרחוב, כל השכונה עם קבלים מהחלון שלו,
כולם מקבלים ממנו חשמל ועוד עושה עליהם כסף, משלמים לו חודשית. יום אחד מישהו בחברת חשמל עלה על הטעות, יש 20 מיליון שקל חוב על 20 שנה חשמל, 20 מיליון שקל. מיד מגיעים אליו הביתה השבק, תגיד לנו איך עשית כזה דבר, איך עבדת עלינו 20 שנה, גנבת מאיתנו חשמל במיליונים. אני לא גנבתי כלום, אתם עשיתם טעות, מה אתם רוצים? מה פתאום, אתה נוחל, למה לא אמרת? מה זה כל הקבלים לשכונה, אתה סוחר ברכוש גנוב? אתה מחכה לך 20 שנה מאסר. מביאים אותו בפני שופט, הוא אומר לשופט, אדוני השופט, חטאתי, אביתי, פשעתי, הכל אמת. אבל אני מבטיח לך מהיום, אני אשלם את החשמל. בוא נשכח מה שהיה, אני באמת מתחרט, אני מתבייש, לא נעים לי, לא נעים לי שהידרדרתי ככה, אבל תאמין לי שמהיום, תראה איך אני משלם הכל בזמן. איך שמגיע החשבון, באותו יום ישולם. בוא נשכח את ה-20 מיליון שקל, נתחיל חדש. מה השופט יגיד? קחו אותו מיד לאברבנל לבדיקה פסיכיאטרית. עצם זה שהוא מציע לי כזה דבר, הוא לא שפוי. זה ברור, לא? ומה זה חודש אלול? זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו. תבטיחו לי שתשתנו, תחזרו בתשובה, תפסיקו עם השטויות, אני מוחק את הכל. זה הגדלות של הקדוש ברוך הוא. אבל יש כאן בעיה. באמת, איך הקדוש ברוך הוא עשה כזה דבר? הרי זה נגד כל השכל. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הוא מאוד חכם ונבון. הדבר הזה לא מתקבל על השכל. תחשבו רגע, אם בן אדם היה דתי 80 שנה ובן אדם היה רשע 80 שנה, אחד צדיק גדול, השני רשע גדול, יום אחד הרשע הזה התעורר, אומר, אתם יודעים מה? נמאס לי להיות רשע, מהיום והלאה אני חוזר בתשובה, אני לומד תורה, אני נותן צדקה, אני לא גונב יותר, ואני שומר שבת ואוכל כשר ועושה חסדים. ועכשיו שניהם נפטרו גיל 80.5. זה היה 6 חודשים דתי, זה היה 80 שנה וחצי שנה דתי. מה אומרת לך התורה? במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. יוצא שהרשע לשעבר עבר את ההוא ששמונים שנה היה צדיק. יש דבר יותר חסר היגיון מזה, רבותיי? תגידו לי אתם, אם היה בביזנס כזה דבר, בן אדם 80 שנה עבד, בן אדם עבד רק 6 חודשים, עבר אותו, מה יגידו כולם? אין פה צדק, איזה מין חברה זאת, אפליה. איך הקדוש ברוך הוא עשה כזה דבר? איך אפשר למחוק 80 שנה עבירות בחודש? איך? איפה זה? בלתי אפשרי כזה דבר. יש אחד עבר את היטלר ברציחות בהיסטוריה של העולם. מי הרג מעל 20 מיליון איש? חוץ מסטלין, מי עוד? בהיסטוריה הישנה של העולם. נבוזרדן, רב הטבחים. עכשיו לא לשכוח, בתקופה של סטלין והיטלר עם אח שימם, היה קל להרוג אנשים, היו הורגים אותם באלפים. בתקופה של נבוזרדן, איך אפשר היה להרוג בן אדם? עם חרב או חץ וקשת. לא היה גז, לא היה מכונות ירייה, לא היה פצצות, לא היה כל הדברים האלה. לא היה כל זה. לא נורא. הסטנדר הזה, מי שבנה אותו, השם יעזור. טוב, בקיצור, ההוא הרג מעל 20 מיליון איש. מה היה הסוף שלו? בא לחכמים, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני רוצה להתגייר. אם היטלר לפני שהרג את עצמו היה בא לבית דין, אומר להם, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני רוצה להתגייר, אתם מכירים רב אחד בעולם שהיה מסכים לגייר אותו? אם היה רב שמגייר אותו, מה היו עושים לו? הוא כבר לא היה יכול לצאת מפתח הבית, נראה לי היו עושים בו לינץ'. מה עשו החכמים? גירו את נבוזרדן. אחרי שהרג אנשים,
כל גלות בבל, הוא היה בשירותו של נבוכדנצר, רוצח המונים, חזר בתשובה. נראה לכם הגיוני? מנשה, הבן של חזקיהו, 60 שנה החטיא את כל העם, עבודה זרה בכל הארץ, בסוף ימיו חזר בתשובה. השם מחל לו בסוף, זה כתוב בדברי הימים. איפה השכל פה? מה הולך? אין היגיון! התשובה, לא רק שיש היגיון, אפילו היגיון גאוני. מה ההיגיון? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במצב של 50-50. אלה כנגד אלה ברא השם. יש צדיקים, יש רשעים. יש ימנים אוהבי הארץ, יש שמאלנים בוגדים. יש את זה בכל מקום. אלה אוהבים את ישראל ורוצים בהצלחתה, אלה משתפים פעולה עם האויב כדי להרוס אותנו מבפנים. איך זה ייתכן? שני יהודים, זה פה וזה פה, זה אוהב את הארץ, זה בעד הארץ, והשני בעד המחבלים. איך זה ייתכן? אין מה לעשות, ככה השם עשה את העולם. יש צדיקים, יש רשעים, יש אוהבי ישראל, יש שונאי ישראל. יש נביא לישראל משה רבנו, יש נביא לגויים בלעם. תמיד הקדוש ברוך הוא שמר על האיזון. אם אפשר לחזור בתשובה ברגע אחד, אפשר גם לאבד את הכל ברגע אחד. זו כל הסיבה שאפשר ברגע אחד לחזור בתשובה. רק בגלל שיש מציאות, יש אדם מאבד עולמו ברגע אחד, רק בגלל זה הקדוש ברוך הוא נתן שיש אדם קונה עולמו ברגע אחד. אם לא היה מציאות שאפשר להפסיד 80 שנה של תורה ומצוות ברגע, לא היה מציאות שאפשר להפסיד 80 שנה של עבירות ברגע. אין פה דיסקה, אין פה הנחות, אין פה טריקים, הכל במידת הדין. כמו שאתה יכול להיות 80 שנה צדיק, וברגע האחרון, לפני שאתה מת, אתה אומר, מה יצא לי מזה שהייתי דתי? הנה, שמרתי שבת. עכשיו אני חולה, בבית חולים, עומד למות. הנה, אח שלי, כל החיים שלו חילל שבת, כל החיים שלו גנב, התחתן עם גויה, עשה כל מיני דברים, אכל טרף, אכל ביום כיפור, אכל חמץ בפסח, בחיים שלו לא התפלל, מיליארדר חצי תל אביב שלו. ואני כל החיים שלי הייתי צדיק, מה? גמרתי בלי דולר בבנק. נו, יצא לי מזה משהו? חבל. אם הייתי יכול לחזור אחורה, גם אני הייתי עושה כמו אח שלי. משפט כזה, הפסדת את כל המצוות של כל החיים שלך ברגע. הכל נמחק. איך קוראים לזה? תוהה על הראשונות. תזכרו, תוהה זה כמו מתפלא. מלשון תמה, תמה אני עליך, כן? אני מתפלא איך אתה עושה כזה דבר. תוהה על הראשונות, זה האדם שמסתכל אחורה על כל המצוות שהוא עשה, ואומר איזה פרייר אני, מה הרווחתי מכל זה? הפסדת את כל המצוות שלך. עכשיו תשמעו דבר שקורה לכולנו. זה קורה לכולנו. לפעמים יש לך איזה חבר, ידיד, שכן, קרוב משפחה, שאתה עוזר לו, מזמין אותו, ישן אצלך, אוכל אצלך, אתה נותן לו כספים והלוואות, 10 שנים טיפלת בו, כל פעם שאתה צריך עזרה בא אליך. יום אחד נודע לך שהוא מרחל עליך, מאחורי הגב. כפויי טובה לא חסרים בעולם, ושמעת שהבן אדם הזה מרחל עליך בכל מקום. אתה בא לאשתך, אומר לה, את יודעת מה? אני ממש טמבל. איך אני עזרתי לבן אדם הכפוי טובה הזה? בשביל מה הזמנו אותו לפה? חבל שהזמנו אותו. הוא לא ידרוך פה יותר. חבל על כל דולר שבזבזנו עליו. כל 10 שנים של המצוות והכנסת אורחים והלוואות והחסד, הכל נמחק. אם אתה מתחרט על מצווה או על חסד שעשית למישהו, גם כשהתברר לך שבאמת המישהו הזה רשע ולא הגיע לו שעזרת לו, אסור לך להתחרט. אני עשיתי למען השם, מה שמגיע לו הוא כבר יקבל מהשם, מה זה ענייני? להבא אני כבר אלמד להיזהר מהבן אדם הזה.
אבל מה שעשיתי, אסור להתחרט. יש אנשים טיפלו במישהו 20 שנה, בסוף זרק להם איזה מילה, רבו איתו, אומרים חבל שעזרתי לו, שימות. הלך כל המצוות. 20 שנה של עבודה, של עצבים, של סבלנות, של לקום בלילות, של לעזור לו ולסוע איתו ולהסיע אותו ולתת לו כספים, הכל נמחק. ידעתם את זה או לא? כמה אנשים עשו מצוות ובסוף מתחרטים? עזרתי להוא, עשיתי להוא, מה יצא לי מזה? כל הזמן יש את זה. זה גם הרבה נוהג בין גרושים. גרוש, התגרש מאישה, הוא מצטער על כל הכסף שנתן לה ועל הדברים ועל מה שקנה לה, והוא עכשיו הולך אחורה 20 שנה, כל דבר טוב שעשה לה הוא מתחרט. אז כל השכר שהיה לו על זה בשמיים, לאט לאט הכל נמחק. זה קורה המון. מה אתה עכשיו נהיית דיין? תשאיר לקדוש ברוך הוא, אתה תעשה תשובה. כתוב כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. קודם כל תלמד אתה למחול ולהעביר, לא להיות קפדן יותר מדי. כמה שאתה תהיה יותר קל למחול, ככה ימחלו לך יותר בקלות משמיים, מידה כנגד מידה. אני רוצה לסיים בהודעה, יש לנו פה ספרים שלי פה, מי שמעוניין בעברית, פה ביציאה, יש כאן דוכן, אפשר לרכוש את הספרים האלה, יש כאן דיסקים בחינם, תחפשו אותם, אפשר לקחת ולחלק גם, כל דרשה בעזרת השם יהיו גם ספרים וגם דיסקים במשך כל המסע הזה, עד לפני ראש השנה אני אהיה בארץ, יש הרבה דרשות, אפשר יהיה לרכוש את הספרים. ברעננה לא יהיה עוד פעם, זה נס בכלל שיש ברעננה שיעורי תורה, אתה יודע, זה מדהים. מקומות כאלה לפני 20 שנה, איפה היה תורה, תגיד אתה? היה פה בתי כנסת, מה היה? בסופו של דבר, זוכרים את הבחורה הזאת שאמרה על הרב עובדיה, זה הגיבור שלך? את הסוף של הסיפור שכחתי להגיד לכם. אחרי שהיא אמרה, אוי, אני כל כך מתביישת, אז היא חזרה בתשובה, נהייתה חרדית, התחתנה עם חרדי, נולדו לה איזה 6-7 ילדים חרדים. יום אחד אני נוסע לקניות, אני רואה אותה יורדת מהאוטו עם כל הזעתותים שלה, עם הפאות והכיפות. אז אמרתי, ריבונו של עולם, תראה הרב עובדיה, אתה בשמיים, וכל המשפחה הזאת החזרת אותם בתשובה בלי לדעת מי הם. ממה הם חזרו בתשובה? מכוח התורה שלו. בן אדם עמל בתורה, הגיע לגדלות. האישה הזאת שהייתה פיקחית, הבינה את הגדלות שלו, הבינה מה זה תורה. באותה עניין חזרה בתשובה. היום יש לה עסק מצליח במונסי, כולם קונים מהם אוכל לשבת. איך אומרים באנגלית? היה לסיפור הזה happy end. תודה רבה ולילה טוב. יש שם ספרים, תודה רבה. כן.